אני הולך לדבר רק על אסונות בית הרבה נפגעים, הפרנים, ובזכות קוצר הזמן, בעיקר להתמקד בחלק המקצועי, ובדברים שאפשר היה ללמוד בחו"ל ולא בארץ. סיבה פשוטה, כי בארץ עוד לא היו הפרנים. לא רק מלחמות הם מעשה אדם ומחדליו, אלא גם קטעי טבע. ואם נסכים על כך, אז אנחנו נסכים גם שזה לא עניין לכוח, אלא משהו שהוא קשור בנו. תופעות הטבע הם באמת מנהל. האסונות הם מעשה ידינו או מחדלינו. אי אפשר להיות מוכן להפרן בלי להתכונן היטב. בהרבה מאוד מקומות בעולם יש דעה אחרת עד הרגע שזה קורה. אחרי שזה קורה, נזהים עם הקביעה הזאת. וכל מי שניסה בחיים שלו להישען על אינטואיציה, ראה שנכשל. רק מאוחר מדי. למה צריך להתכונן? איך אנחנו נראה? הוא תרחיש היחוס, איום היחוס, מסגרת להיערכות, קראו לזה למה שאתם רוצים, אבל הסרט שאליו מתכוננים. לא מה מחולל לו, לא מה מצית אותו, לא האם זאת רעידת אדמה או צונמי, פריצה של חומס או מלחמה, אלא התוצאות. והשרשרת, כי תמיד זה מתחיל במשהו, ואחר כך נמשך ונמשך ונמשך ומתפתח. אין רעידת אדמה שאין בה שריפות, שאין בה תאונות דרכים, שאין בה אנשים. תמיד. אנחנו לא מדברים על שום דבר שהוא כאוס נסתר מאיתנו. הרוב ידוע. סדר ההופעה שלו לא. דרך אגב, בניגוד לחלק מהדוברים הקודמים, אם מישהו חושב שהוא יודע שרעידת אדמה תהיה בעוד המון זמן, ואילו פיגוע ממש עכשיו, זה עניין להתעונים. במלחמות כבר היו לא היו הרבה זמן. דרך אגב, לא נמגן את עצמנו לדעת, לפי אירועי העבר, אז לא צריך להתכונן. ושום דבר, ושום אירוע גרעיני בישראל, לא היה כבר 2,000 שנים. כלומר, הלוגיקה כאן היא קצת משובשת, ובואו נראה איך זה מתבטא גם בעבר, כי גם בזה אין חידוש. אני לא אחדש פה שום דבר. דרך אגב, בחקירה, במחקר, על הפרנים ב-20 השנים האחרונות, והיו הרבה, היו סדר גודל של 400 כאלה, מתברר שכמעט ואין מה שאנחנו מכנים לקחים חדשים. לא. אותו דבר בתחום הצרות, אותו דבר בתחום השגיאות. בשבוע הבא נציין 26 שנים לצ'רנוביל. 25 שנים אחרי כן, במרץ 2011, הייתה רעידת אדמה, בעקבותיה נתק, בעקבותיה פריצה של חומסים בסביבה, בעקבותיה צונאמי, בעקבותיה תאונה גרעינית, שלא הסתיימה עד היום, וגם אתמול הייתה החרפה נוספת בפוקושימה. כשמסתכלים על מה היה ואיך היה על הדברים הבסיסיים והיסודיים ב-25 השנים האחרונות, היפנים כאילו לא למדו שום דבר, האחרים לא עמדו במבחן, אבל הם שעמדו במבחן כאילו לא למדו שום דבר מתאונה שהייתה לפני 25 שנים. ב-2001 ועד בכלל עד עכשיו, הגנת המולדת המכונה Homeland Security נפלה קורבן לשם אחר, או לדבר אחר, טרור.
כל יתר הדברים באמת נזנחו. ההיערכות למלחמה גדולה נזנחה, למרות מה שפקודי קובי גברת דיבר עליו. ראינו את זה ב-2006, פעם אחרונה שהיה איזשהו ניסיון צ'יק קטן. וכך גם יתר הדברים. והסיבה העיקרית היא שאנשים מאוד מאוד כישרוניים, לדעתי, ויש לי הרבה אירועים ומסמכים שתומכים בזה, אנשים מאוד מאוד כישרוניים לא הוכשרו לתפקידם, וכל אלה שעסקו במענה, גם בהיערכות, באותם מקומים שהיו, גם במענה וגם בשיקום האוכלוסין הראשוני, היו לחלוטין לא מתאימים לתפקידם. לא בכישרון האישי שלהם, אלא בהכשרה המקצועית שלהם. חזי לוי פה? מנהל בית חולים? אני מניח שהוא מכיר אותי, הוא היה בטח חושב שאני אדם מוכשר. ברוך כישרונות בשיא הצניעות. הוא לעולם לא היה מפעיל בידי לנהל את בית החולים שלו. אבל הם היו מכשירים אותי, אני אומר במשך שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, לנהל בית חולים, אני חושב שהייתי גם מצליח לא פחות מאחרים. הסיפור של היערכות למלחמה שעברה, קלאסי. הנה סיפור. מייג'ור ג'נרל נורמן קוטה, הוא מונה בראשית המלחמה הקרה לעמוד בראש ההגנה האזרחית בעיר פילדלפיה כדי להכין אותה לאימון גרעיני, שנות ה-50. הוא זכה באמון רב, כמו הרבה גנרלים אחרי מלחמת העולם השנייה. הוא היה קצין מוערך מאוד, קר רוח תחת אש, לוחם לתפארת, מעוטר, אפילו הנציחו אותו בסרט של היום הארוך ביותר, זאת הפלישה לנורמנדי, והמינוי שלו נכשל באופן טוטלי. סיבה פשוטה, הוא הכין תוכניות מבריקות שמתאימות לסביבת העבודה הצבאית, שכולם מאוד העריכו, כי הנה, ניצחנו את גרמניה הנאצית. אבל זה לא התאים לחלוטין למציאות העירונית, התרבותית, החברתית והפוליטית של פילדלפיה. הנקודה המרכזית היא, זה היה שוק ושבר להרבה, כי זה קרה בעשרות רבות של מדינות, סטייטס, ובמאות ערים בארצות הברית, דברים דומים. בדקו את זה. שום דבר בקורות החיים שלו, של מייג'ור ג'נרל קוטה, לא הכשיר אותו לתפקידו. הכשיר, הוא כן היה מוכשר לפלישה בנורמנדי. הוא עשה את זה בצורה יוצאת מן הכלל וזכה בעיטורים עליה. הדבר הזה חוזר על עצמו בארצות הברית, יפן, איטליה, הודו, האיטי, רשמתי גם בישראל. בדרג הפדרלי, הארצי והמוניציפלי. בנוסף לאינטואיציה צריך ידע ומיומנות טכנית. רפלקסים לא מספיק. ובהדרם זה מעצים את הפגיעות של מדינה. פגיעות לרמה שקשה מאוד לצאת ממנה. לא המתים הם שקובעים מה נצרב והצלקות שנשארות במדינה. תראו, אנחנו אלה שיושבים פה, בכל שנה תושבי ישראל נפרדים מבין 80,000 ל-100,000 איש. כל שנה מתים. נורמלי, נכון? 8 מיליון אנשים חיים 80 שנה בגדול. כל שנה
אומרת, יורדים 100,000 איש, יעשרה. אז מה הסיפור? גבי אופיר אמר, יהיו לנו, נניח, אנחנו מתכוננים 7,000 הרוגים. מה זה 7,000 על 100,000? יהוד קטן. אז מה הבעיה? למה בכל זאת ההתרגשות גדולה? ההתרגשות גדולה זה השיבוש של כל מערכות החיים, לא רק המתים. המתים הם דאגת המשפחות והחברים. אבל הקהל הגדול סובל כתוצאה מהשיבושים. והשיבושים הם הפגיעות. תראו, אחד הדברים המרכזיים זה לשים אצבע על בתכנון תוכניות אופרטיביות, אימונים, הכשרות, מלאים וכל הדברים שדיבר עליהם קובי ברק. אף אחד שחותם חוזה אפילו על שכירת איזשהו מחסן שהוא לא עכשיו כמשפטן. אין אצלכם אחד שמעמיד מסוע או מתכנן מסוע או מעמיד קיר בלי שהוא עבר הכשרה כמהנדס. אבל באפרן יכול להתעסק כל אחד שהוא מהנדס או רופא, אבל לא במקצוע הזה. תדפדפו אצלכם במוח בקורת החיים שלכם. אני מניח שפה נמצאים הרבה מאוד אנשים שהם אחראים בארגונים שלהם למצבי חירום. מה ההשכלה שלכם? כי ההשכלה זה התחליף שאנשים מצאו בעולם כבר 5,000 שנים להתנסות אישית. נגר יכול להיות זה שהולך לנגר או שוליה, להיות שוליה של נגר, ולאט לאט לצמח להיות נגר למופת. אבל בדברים שאי אפשר להתנסות, צריך ללמוד. ללמוד באופן שיטתי, במסגרת אקדמית, פורמלית, מוכרת, עם הסמכה, עם מבחנים, ואסור להשלים עם חלטורה. אני מוכרח משפט אחד על חלטורה, ואני יודע, יש פה חברים שלי, יש פה תלמידים שלי, אתם תיעלבו, לא נורא, מגיע לכם. אני שואל אתכם, בחמש שנים של מדינה, כמה פעמים התחלפה הצמרת שעוסקת בהגנת העורף? מ-2007. התחיל עם רחל, מותר להגיד רחל או שכבר עשו? רחל. מלח שלא הפעילו אותו 50 שנה, אבל הכשירו אותו והכינו אותו, לא השתמשו בו. ואחר כך הקימו, העבירו את זה לאיזשהו סגן שר, ואחר כך למשרד. תגידו, זה משהו שקרה אחרי מחשבה? דרך אגב, לא ייחודי, אפילו זה לא ייחודי. בארצות הברית, ארצות הברית לא ידעה להתמודד עם הפרן
כי תחילה היא עסקה במה שגנרל קוטה, ואחר כך בלוחמה בטרור, בין לבין, אחרי השיטפונות שהיו ב-1993, באגן המיסיסיפי, שהיה השאיר חותם רק מאוד, עסקו בפגעי טבע, ומ-2001 היה פריש מי של כל המערכות, הקימו את המשרד להגנת המולדת ועסקו בלוחמה בטרור. כל מי שידע משהו על פגעי טבע לא היה במערכת כאשר קטרינה תקפה באוגוסט 2005. עד 1995, תביטו כאן, היו שלושה מוסדות שלימדו התמודדות עם מצבי חירום בכל רחבי ארצות הברית. מ-1995, יש כל מיני סיבות למה בזמן הזה ולא אחר, ומאז תראו המראה נוראית. רק מה הבעיה? שלחו לזה את הזוטרים. דרך אגב, באזור של לואיזיאנה עוד לא הספיקו עד 2005 להקים מערך הכשרה פורמלית. אז מה שהם ידעו, אין לנו זמן לתאר, אני מניח שכל אחד קרא. עכשיו יש בארצות הברית קרוב ל-300 תוכניות אקדמיות או 300 מוסדות שמאושרים על ידי הממשל כדי להכשיר בעלי מקצוע בתחום הזה, וכמובן כל מה שמתחתיהם, וברוב המקרים זה הולך ומשתפר, אף אחד שהוא בוגר עבודה סוציאלית לא יכול להיות ראש מכלול. לא, הוא צריך ללמוד את המקצוע הזה. הוא גם עובד סוציאלי מצוין. זאת התמחות נוספת. איך זה נראה? בדצמבר 2004, כ-250 ימים לפני הוריקן קטרינה, ממשלת ארצות הברית פרסמה את ה-National Response Plan. זהו מסמך שמכיל כל מה שצריך להתמודד עם כל מיני דברים בארצות הברית, כל מה שיכול לקרות בארצות הברית, וחתום על ידי כל המזכירים. תכף נראה. בעמוד 339 מתחיל נספח שכותרתו Catastrophic Incident Annex, שהוא מתאר בדיוק, אבל בדיוק, מה טוב לעשות בארצות הברית וגם איך לעשות את זה במקרה של אירוע כדוגמת קטרינה. רק אלה ש חתמו וכתבו, כנראה לא קראו. הנה קטסטרופיק אינסידנט אנקס, ובואו נלך רגע. הנה אתם רואים, אפילו שר ההגנה. כל ממשלת ארצות הברית חתומה. מסמך עדכני, 13 שנה לפני כן פורסם. אף אחד לא קרא אותו, אף אחד לא תרגל אותו, ובפועל לא עשו שום דבר עם זה. היפנים ב-2011 חזרו על דפוס זה. בישראל, דרך אגב, מה למשל? למרות שכתוב במסמך שלהם, לא התירו לרופאים מדנבר קולורדו להשתתף בניו אורלינס בטיפול באנשים. יש להם רישיון רק לדנבר קולורדו, ואנשים מתו. במצבם הוא רע, והדפוס הזה חזר ביפן ב-2011 וגם מתכננים לחזור על דפוס זה בישראל. אני מקווה שזה ישונה לפני שהפרן יגיע. הסבירו לי שצריך לרוץ, אז אוקיי,
איך להכין ולמה לכוון, למה להתכוון. אלוף מיר גבי אופיר אמר, אנחנו לא נמגן את עצמנו לדעת. מאז שאמרו את זה, השקיעו מיליארדים בביגון שבל אשכול. לא? לא נמגן את עצמנו? לא נמגן. לא נתכונן למשהו שיהיה פעם ב- או עכשיו. בסדר? לא נמגן את עצמנו, בחבל אשכול מיליארדים. תמיד נשאלת השאלה, מה, צריך לחלק את המשאבים. תגידו לי, כמה עולה שתחנת כוח קשיווזקי, שמייצרת 10 ג'יגה בעקבות רעידת אדמה ליד ניגאטה, הייתה מושבתת במשך 900 ימים, וכמה עולה הגממה של עשרות רבות של תחנות כוח גרעיניות בעקבות רעידת האדמה בטורוקו, שרק אחרי שנה ורבע התחילו לחמם פה ושם, אחת כאן ואחת שם. ומה מה ניתן ללמוד ממה שהיה למה שיהיה? מה הפרה הזאת יודעת להגיד על 300 הימים, איך 300 הימים הטובים ברמת הגולה מעידים על מה שיהיה לה ביום ה-311 וכך הלאה, גם אלה שלמטה וכל אלה שבארץ הם יודעים שההסתברות לרעידת אדמה שמוגדר בשבר הסורי אפריקני גדול מאשר במקומות אחרים, אבל 25 הרעידות האחרונות היו דווקא לא שם, מיותן היו שם, ואחת הייתה פה, בחדרה, תחנת הכוח בחדרה, שזה היה בניצבלה, בכלל לא לקחה בחשבון שיכולה להיות פעילות סייסמית. והנה לכם אירועים תקדימיים שלפי התחזית של כל המומחים. ההסתברות הייתה אפס או זניחה, אבל כולם קראו וקטלו מאות אלפים ופגעו במיליונים בכל אירוע, כמו בבופל בהודו ובצ'רנוביל והציקלון במיינמר ורעידת האדמה בסין שקטלה 100,000 והשיטפונות במרכז אירופה, שב-2002 נסעתי לשם לאירוע שקורה פעם ב-500 שנים, ב-2006 נסעתי עוד פעם לשיטפונות במרכז אירופה שמתרחשים פעם ב-500 שנים, וב-1910 היו שיטפונות בפריז, הכל בעולם, שמתרחשים פעם ב-500 שנים. ויש עוד דוגמאות, וכך הלאה וכך הלאה, וכולל יפן. הדבר האחרון, תשמעו, יש דבר שהוא שני מושגים שדווקא לימדו אותנו היפנים. סוטי גיא, אומרים את זה אחרת, אבל אני לא יודע לחזור על זה, לטרוסינס. סוטי גיא זה משהו שהוא ביונד אימג'יניישן. זה נשגב מבינתי. הרים את המושג. לא יכולנו לחשוב על זה. שטויות במיץ עגבניות, לא נשגב ולא מבינתי. אבל זה תירוץ לעסוק במה שבטרוסינס. לא חשוב מה העובדות, לא חשוב מה העובדות ההיסטוריות, אבל נוהגים על פי מה שהגיוני. אז הנה למשל משהו הגיוני. אתם זוכרים, או שאתם לא זוכרים, שאמרו, תגיד, איך אפשר להקים חומת מגן נגד צונאמי בגובה של 14 מטר? מי יכול לחשוב כך ביפן? בנינו חומה של 6 מטר, חשבנו שזה יגיע עד 5:20. אתם מבינים את הטירוף? שמישהו חושב שהוא מכוון, זה הגל יהיה 5:20, כי ככה יצא לו
בסימולציה שהוא המציא. הוא המציא את הסימולציה, ויצא לו 5 ו-20. אז הוא עשה חומה קצת יותר גבוהה, והיה 5 ו-20 ל-6. והנה, הגיע צונאמי, בגובה של 14 מטר. אז לידיעתכם. דרך אגב, הכל חומר יפני. חומר יפני מתורגם, זאת אומרת, הוא כבר ישן, מבחינתם ב-1896. היה צונאמי במקום הזה, זה האדום, אני לא יודע כמה אתם יכולים לראות. הקטע האדום כאן, עם גלים בגובה 38 מטר. אז איך אפשר לחשוב שזה יהיה 6? אני אגיד לכם איך. הביטו כאן. ב-1960 הייתה רעידה בצ'ילה. הכי גדולה עד אז. משהו כמו 9.5, אני כבר מסיים. דרך אגב, אפשר שאנשים יקחו לשתות קפה, ואין שם אופן שם. לא משנה, אני יכול לדבר מול עולם ריק, אין להם פעמים. אני חושב, תשמעו, אני אגיד לכם, אני באמת מאוד מאוד מקפיד על לוח זמנים ואלה שמכירים אותי, אבל לא ראיתי את תכלית חיי לעמוד בזמנים, אלא בעיקר להיפגש ולהעביר חומר. אז זה בסדר גמור, מי שרוצה לשתות חופשי, מבחינתי זה ממש על הכיפה. אבל אני רוצה להגיד עוד כמה דברים. הרעידה הזאת, 6 מטר, הגיעו ממקום של רעידת אדמה שהייתה בצ'ילה, 9.5, ב-1960, ב-23 למאי, והגלים כמו שמכאן, מבנדה אצ'ה ב-2004, ואחר כך מזה הגיעו לחופי ארצות הברית וקנדה, כך גלים מצ'ילה הגיעו ליפן, הגובה שלהם היה 6 מטר. לקחו את מה שהיה עכשיו, אנחנו מדברים על תחנות כוח שהוקמו סמוך לזה, בשנות ה-60 וה-70. לקחו את המדידה הזאת, לא קשורה לשום דבר, העתיקו אותה, קבעו, ואחר כך התבלו שזה לא מתאים. רגע, אז מה היה צריך לעשות? קיר של 50 מטר? לא! צריך היה לא להניח את התחנה בגובה פני הים. האם אפשר? כן. צריך רק לחשוב על זה. האם רק אני חושב ככה? לא. היפנים חושבים ככה. ויש לי כאן, אם היו מתירים לי, מסמכים כדי להראות את זה. אני מבקש לסיים ב-30 שניות הקרובות. היפנים הורו לכ-600,000 אנשים, כ-600,000 אנשים להתפנות בעקבות רעידת אדמה, צונאמי, פריצת החומ"ס והתאונה הגרעינית. בפועל, אני מדבר על מספרים לא רשמיים, אבל של גורמים רשמיים, היו מעל 10 מיליון אנשים שהתפנו. מי שחושב שהוא יצטרך לטפל רק באלה שהוא הורה להם להתפנות, חי כנראה בצנטריפוגות שתיאר אותם פרופסור בן ישראל. אני מציע מאוד להתחבר אל עובדות בכל מה שנוגע להתמודדות עם קטסטרופות, ללכת ללמוד ולראות בזה מקצוע כמו כל מקצוע אחר. תודה רבה וסליחה.